רומי דף ל', אנחנו מתחילים פרק שלישי. אמר להן הממונה, בואו ואפיסו. מי השוחט? מי הזורק? מי מדשן מזבח הפנימי? מי מדשן את המנורה? ממעלה איברים לכבש. ובשביל העלאת האיברים לכבש צריכים כמה אנשים? הראש והרגל של ימין זה איש אחד, ושתי הידיים ההוא כצבע הרגל של שמאל, החזה והגרה, ושתי דפנות, הקרביים, כל הדברים האלה זה שישה אנשים, והסולת של המנחה של התמיד, והחביתין של הכהן גדול, והיין. הפיסו, זכה מי שזכה. אמר להם, צאו וראו אם הגיע זמן שחיטה. אם הגיע, הרואה שעלה לגג מה אומר? ברקאי. מתיה בן שמואל אומר, זה כך דעתו של החכם מתיה בן שמואל שהוא עצמו היה ממונה שם, שהוא אומר האיר פני כל המזרח עד שהוא בחברון? הוא שואל אותו עד חברון? למה אומר חברון אזכיר זכות אבות והוא אומר הן אמר להם צאו ואביאו טלה מלשכת הטלאים והרי לשכת הטלאים נתונה במקצוע צפונית מערבית שבתוך לשכת בית המוקד. ארבע לשכות היו שם. אחת לשכת הטלאים ואחת לשכת החותמות ואחת לשכת בית המוקד ואחת לשכה שעושים בלחם הפנים. נכנסו ללשכת הכלים הוציאו משם 93 כלי כסף וכלי זהב שהיו צריכים אותם לשימוש באותו יום. ישקו את התמיד בכוס של זהב. <coughs> הגמרא למעלה הביאה מחלוקת המוראים. רובע אמר שזה גוזמה. חכמים אחרים, שמואל אמר שזה לא גוזמה. כיוון שאין עניות במקום השירות. אף על פי שהוא מבוקר מבערב וכבר בדקו אותו אם יש בו מבקרים אותו לאור אבוקות. מי שזכה בדישון מזבח הפנימי ובדישון המנורה היו מקדימים וארבע כלים בידם הטני זה כלי גדול לצורך הדישון של המזבח הפנימי והכוז זה לצורך דישון המנורה ושני מפתחות הטני דומה לתרכב של זהב תרכב זה כלי שמחזיק שלושה קווים טרי וקו אבל הוא רק דומה לו מבחוץ הייתה לו דופן מאוד עבה ומבפנים הוא היה מחזיק קביים וחצי לא שלושה קבים והכוס דומה לקיטון גדול של זהב ושתי מפתחות למה הם צריכים שתי מפתחות לפתוח את השערים של האזהרה אחד שהוא יורד באמת השכי שהוא צריך להתכופף עד לשכי כדי לפתוח זה היה מפתח מנעול שמונח למטה או פירוש אחר. אחד שהוא יורד... ומתכופף גובה של אמה, שוכה אמה. ואחד שהוא פותח כיוון, המנעול היה ממולו. בא לו לפשפש הצפוני, שני פשפשים היו לו לשער הגדול. של ההיכל. אחד בצפון ואחד בדרום. שבדרום לא נכנס בו אדם. עליו הוא מפורש על ידי יחזקאל שנאמר, ויאמר אלי השם השער הזה סגור יהיה, לא יפתח. ואיש אל יבוא בו, כי השם אלוקי ישראל בא בו. והיה סגור. נטל את המפתח, פתח את הפשפש, ונכנס לתא. היה תא כזה, בעובי הקיר. ומהתא הוא נכנס לאחד בפנים. את השער הגדול הוא עוד לא פתח. עד שמגיע לשער הגדול מהצד הפנימי. הגיע לשער הגדול, העביר את הנגר, זה בריח, ואת הפותחות, כל מיני מנעולים שהיו שם הופתחו. לא היה שוחט שוחט עד ששומע שער גדול שנפתח. מיריחו היו שומעים כל שער גדול שנפתח. מיריחו היו שומעים כל מגרפה. מגרפה אז אוקלי זמר מיוחד, שנקרא מגרפה, הגמרא אומרת שיצאו ממנו אלף מני זמר או שזה המגרפה שנקרא עליה להלן, שהיו זורקים אותה על הרצפה. מיריחו היו שומעים כל בן ארזה מקיש בצלצל. מיריחו היו שומעים כל החליל, מיריחו היו שומעים כל גוויני כרוז שהוא היה מכריז קומו כהנים לעבודתכם. מיריחו היו שומעים כל העט שעשה בן קטין מוכלי לכיור. מיריחו היו שומעים כל השיר. מיריחו היה שומע כל השופר שהכהנים תוקעים. עד כאן זה שמונה דברים. ויש שומרים אף קולו של כהן גדול בשעה שהוא מזכיר את השם יום הכיפורים. מיריחו היו מריחים ריח פיתום הקטורת. אומר <אז> רבי אלעוזרו בן דגלי, עזים היו לאבא בערי המחווה, והיו מתעדשות מריח פתאום הקטורת. מי שזכה בתמיד משחור והולך בבית המטבחיים. בית המטבחיים זה היה על יד המזבח. ומי שזכו באיברים הולכים עמו לעזור לו לתפוס את הכבש. בית המטבחיים היה לצפונו של מזבח, והיו עליו בבית המטבחיים הזה שמונה עמודים ננסים נמוכים ורבעים של ארז היו נמצאים על גביהם על העמודים ואונקלות של ברזל היו קבועים בהם על הלוחות האלה של הארז וג' סדרים לכל אחד ואחד לא היה אונקל אחד אלא ג' סדרים של אונקל היו על כל עמוד ועמוד שבהם תולים ומפשיטים על שולחנות של שי שבין העמודים עליהם היו מפשיטים את הכבש. אז אנחנו עוצרים רגע מהכבש של אטומית ואנחנו עוברים לאלה שזכו, מי שזכה בדישון מזבח הפנימי נכנס לתוך האיכל ונטל את הטני והניחו נכון לפניו והיה חופן ונותן לתוכו את כל האפר. ובאחרונה האפר שנשאר בסוף כיבד את השאר לתוכו, יש מחלוקת כאן אם כיבד הכוונה במכבדת באיזה מברשת או ביד. והניחו ויצא. עוד לא פינה איתו את הכלי. מי שזכה בדישון המנורה, דישון המנורה היה מתפצל לשני חלקים. בהתחלה מדשנים את חמשת הנרות, ואחר כך שני נרות. נכנס ומצא בית נרות מערביות דולקים. מדשן את החמש השאר, מנקה אותם, מוציא את האפר והפתילות, ומניח את אלו דולקים במקומן. מצאן שקבעו, מדשנן ומדליקה מן הדולקים. ואחר כך מדשן את השאר, את החמישה הנרות הפנימיים יותר. ואבן הייתה לפני המנורה ובה שלוש מעלות, שלוש מדרגות, שעליה הכהן עומד ומטיב את הנרות. הוא גמר לדשן את החמש הנרות, הוא מניח את הכוז על מעלה השנייה ויצא החוצה. הדרן הלך, פרק, אמר להם הממונה בלי נדר.